טענת שהמתווכות ומדינות ערב שערבות להסכם הזה מזהירות שהוא יקרוס אם ההסכם לא יאחף, ולפי הדברים של ברוך הוא לא נאכף. קודם כל הוא לא נאכף. דבר שני, יש פה קרב מאוד מאוד רציני בין ציר המפרציות המתונות, שזה ערב הסעודית, האמירויות, בחריין ואומן פחות או יותר, ומול ציר המדינות אלה תומכות האחים המוסלמים נקרא להם, שזה קטר וטורקיה. שתיהן, וזה מאבק מאוד מאוד משמעותי, כרגע ידן של טורקיה וקטר על העליונה, ובגלל העניין הזה, וזו הייתה החשיפה שלי, פנייה של סעודיה והאמירויות לאמריקאים, הגיע להם חבר'ה מה קורה פה, אתם נותנים להם להשתלט, ואם אתם נותנים להם להשתלט, הם יחזירו את חמאס. الإعلام العبري نقل عن مسؤول سعودي كبير إنهم لن يضعوا هللة واحدة في غزة طالما حكومة غزة ما خلصتوش على حكومة غزة. احنا هندفع فقط للأماكن اللي فيها الجيش الإسرائيلي. סעודיה אמר לי מפורשות, קטר תחזיר את חמאס, ודבר שני, מה שהם אמרו להם, אתם נותנים להם גם יותר מדי דריסת רגל בפנים, זה יקריס את ההסכם, כי הישראלים לא יקבלו את מה שהם רוצים, וחמאס יישאר שם בשלטון. התגובה האמריקאית לזה הייתה, א', בהיבט של ההסכמים הביטחוניים, ארצות הברית הולכת לחתום על הסכם עם סעודיה, מנסה להפיס את דעתה, כמו שהיא פחות או יותר חתמה עם קטר, משהו דומה, אבל עדיין אין כניסה שלהם לתוך ההסכם. הסעודים אומרים מפורשות, אנחנו לא נשים מה המטבע הסעודית? ריאל, לא? לא, ריאל סעודי, כן. ריאל סעודי. לא נשים גרוש סעודי על עזה, אם זה יימשך בצורה הזו. האמירויות אומרות, אנחנו נשים, אבל רק בשטחים שבשליטת ישראל, לא בשטחה הפלסטינית. الإمارات تثق في جيش الاحتلال بكل تأكيد. كل تأكيد، ولا تثق في غزة ولا حكومتها. يجب أن تتخلصوا من غزة. مطالبات سعودية إماراتية لإسرائيل لازم تتصرفوا.